עכשיו אנחנו לקרב על רשות מרץ, ונתחיל את הפרק הזה עם שני הציוצים האלה. אילן גילון שצייץ אתמול, יש לקוות שנתניהו לא יחמם את הגזרה הצפונית כדי להציל את עצמו מהחקירות. זהבה גלאון לעומתו כותבת תיאוריות הקונספירציה שרצות עכשיו, לפי נתניהו מייצר מלחמה כדי להסיח את הדעת מחקירותיו, הן מופרכות ומיותרות, נתניהו ציניקן, אבל הוא לא דמות של נבל מקומיקס, והוא בטח לא ארגן הפלת מטוס ישראלי, רק כדי לדחות את המלצת המשטרה. הטענות האלה מעליבות ומקוממות. אבי בוסקילה, שלום לך, לילה טוב. לילה טוב. מתמודד על רשות מרץ. איפה אתה בציר הזה שבין גלאון לגילאון ביחס לנתניהו אתמול? אני לא חושב שנתניהו ארגן לנו מופע בצפון. אני לא סומך על נתניהו ללא קשר למופע אתמול, אני דווקא חושב שאתמול ישראל הגיבה בסדר גמור, זה מה שישראל צריכה לעשות כשכלי טייס חוצה את הגבול ולא ברורה כוונתו או מטרתו. אבל אבי, אתה מבין כמי שמתמודד על רשות המפלגה שהתגובות האלה, דוגמת התגובה הזו של אילן גילאון, זה מה שמייצב ומעורר את האנטיגוניזם הזה כלפי מרץ בסופו של דבר? התגובות הארסיות האלה? קודם כל אומר שאני לא הסנגור של אילן גילאון וגם לא הקטגור שלו. אני שירתתי מספיק שנים בצהל בשביל לדעת שמעבר להחלטת ראש הממשלה, יש עוד מערכת שלמה שלוקחת את ההחלטות האלה טרם ראש הממשלה מחליט אותן. זאת אומרת, אני סומך על הרמטכ"ל ואני סומך על מפקד חיל האוויר ואני מעריך שההחלטה שנלקחה הייתה החלטה שקולה ומדודה, ואנחנו גם יודעים שיכולנו להגיב... לא, אז אין לנו ויכוח, לא, אני אומר, יכולנו להגיב... ודאי, ודאי, אני מתחבר לזה. אני אומר, יכולנו להגיב באגרסיביות הרבה יותר גדולה אל מול פעולה כזו. ואני גם מבין מה אתה אומר. אני חושב שאנשי ציבור באשר הם צריכים לשקול טוב את מה שהם מוציאים החוצה אל מול האנשים. אני מבין לחלוטין למה יש אנשים ש... רועדת להם היד כשהם קוראים ציוץ כזה או ציוץ אחר. לא, כי אתה רואה את התגובה הזו של אילן גילאון, ואז אתה שומע בסוף השבוע גם ששני חברי כנסת של מרץ יצאו עד לרואנדה כדי לסכל את גירוש המסתננים מכאן, ואתה אומר, לנסוע 5 דקות לדרום תל אביב כדי להביע הזדהות עם תושבי דרום תל אביב הם לא עושים, אבל עד רואנדה הם מרחיקים. ואני חושב ששני הדברים היו צריכים לקרות. אני מסכים איתך שקודם היינו צריכים לנסוע לדרום תל אביב, ואחר כך גם היינו צריכים לנסוע לרואנדה. זה נשמע כאילו אני מנסה להחזיק את המקל בשני קצותיו, אבל זה לא המצב. אתה אמרת. לא, אז אני עונה לך, כי ראיתי את המבט. אז אני עונה לך. אני חושב שתושבי דרום תל אביב במצוקה איומה. אני חושב שהעובדה שהפליטים, גם הם, או לפחות חלקם, במצוקה איומה, המפגש הזה הוא קטסטרופה. מדינת ישראל חייבת לתת לזה מענה. אבל מדינת ישראל, ובטח האנשים מתוך המפלגה שלי, לא יכולים לאחוז רק צד אחד. יש כאן יד אחת שצריכה לטפל ולעזור לפליטים, והיד השנייה שצריכה להיות פקוחה ומלטפת ועוזרת ומסייעת לתושבי דרום תל אביב. אבי, איך אתה, כמי שמתמודד לרשות המפלגה, שובר את הסטיגמות הכל כך נוראיות שצריך לומר, שקיימות אצל חלקים מאוד גדולים בציבור הישראלי ביחס למרץ? קודם כל, אני חושב שאני בן אדם אחר. אני בן אדם אחר, ההיסטוריה שלי היא אחרת, המסלול חיים שלי הוא אחר, כשאני מדבר על פתרון... אבל דווקא אולי בגלל זה אין לך סיכוי. אולי זה מה ש... אני לא יודע, אבל אני עושה בארץ מסע מאוד ארוך בשבוע האחרון. עשיתי 12 חוגי בית ב-10 ימים, זה די הרבה. אני נפגש עם לא מעט צעירים וצעירות, נפגשתי בחוג בית במושב שלי, מעוז ביתרי שלא היה בו חוג בית של מרץ שנים. יש תהליך שצריך לעשות. אני חושב חוויות חיים שלי, העובדה שגדלתי בבית ליקודניקי, העובדה שאני שייך בדיוק לאותו מעמד ביניים נשחק כן. שמדברים עליו, השירות הצבאי שלי דווקא מאפשרים לי להביא זווית טיפה שונה לתוך ההסתכלות. אני חושב שמרץ יכולה לדבר על ביטחון, זה לא משהו שהוא אמור לפגוע במפלגה. אני חושב שמרץ יכולה לדבר על פתרון מדיני כשהיא יודעת מה המחיר הביטחוני שצריך לשלם ולהניח. ואת זה אני מקווה להביא למפלגה מהמקום שלי. אבי בוסקילה, תודה רבה שבאת אלינו הלילה. תודה רבה לך.